אנחנו נמצאים היום י"ז בכסלו. היום הזה, תדעו, זה יום שיש בו הרבה כוח והרבה עוצמה. יש ספר שלם שחובר על היום הזה, ספר שלם. מה יש בספר שחובר דווקא על היום הזה? יש כל כך כוח ביום הזה. זה פלא פלאים. לפני 73 שנים תשח"ט הכריזו שקמה מדינה לעם ישראל, אבל הגויים לא הסכימו עם זה. העולם לחם. בי"ז בכסלו, כמו היום, גם הגויים ברוב העולם, קליפות, אמרו שעם ישראל מגיע להם לאחר כ-2,000 שנה של גלות לקבל את הארץ שלהם ולחזור אליה. כלומר, גם הגויים, גם מלאך רע, ענה אמן בעל כורחו. וזה היום הזה. שהרבה אנשים באבי יער עושים שמחות ואומרים, הנה, היום קיבלנו מדינה. היום האמיתי שבאמת נהיה ישועה לעם ישראל, זה י"ז בכסלו. שהעולם הסכים עם עם ישראל. מה נפקא מינה לנו? אנחנו, מה נפקא מינה לדעת שזה יום גדול, זה יום של כוח ויום של עוצמה, ובימים ההם, בזמן הזה. עכשיו יש עוצמה וכוח ביום הזה, שגם הקליפות, גם הסיטרא אחרא, מודה ברגעים אלו, ביום כזה, לעם ישראל מגיע לכם גאולה. שבוע הבא, בשעה הזאת, תתחיל חג החנוכה. השיעור יהיה בשעה הזאת, כבר יהיה את השיעור בעזרת השם. אנחנו נמשיך עם השיעור. מה נפקא מינה? חנוכה זה אותיות, תכף אנחנו נראה דברים נפלאים עליהם, אבל שימו לב, זה מתחיל בסימן תרש עין. בארמית תרש עין זה תרה, זה תראה מלשון שער. זה השער של הגאולה. זה הפתח של המשיח. ולכן כידוע שמשיח ראשי תיבות מדליקים שמונת ימי חנוכה. זה הפתח שפותחים. יש מחלוקת בין הצדיקים מתי תהיה גאולה לעם ישראל. החתם סופר רמוז בדבריו תשפ"א מהשבות ירים אביון על השנה הנוכחית. יש הרבה צדיקים, כולם מודים שאנחנו ממש קרובים מאוד לגאולה. יש צדיקים שנתנו קצת ארוכה יותר זמן. ארוכה זה אור כף אי, זה פלא פלאים. אני שמעתי את זה לפני אולי כמעט 7-8 שנים מיהודי, בערך איך יהיה כל המהלך של הגאולה. וזה הולך לפי יהודי שגם הוא לא ידע מה שהקודם אמר לי, ואמר לי את אותם מילים, בערך הפרש של 7 שנים ביניהם. ואותו יהודי שאמר לי את התאריך היותר רחוק, אמר לי, אתה לא תאמין, עכשיו צמצמו את כל הזמן, לקחו את כל השנים שיש שיטה מחמירה כאילו, שעד שיבוא הגאולה, וצמצמו את הכל השנה הזאת. מדברים ממש על תאריכים גם. אומר לי, תזכור את התאריך הזה, ותראה מה יהיה בתאריך הזה. יש חודש הזה, חודש כסלו, חודש גדול. היום כמעט כבר אין מחלוקת בין הצדיקים. כולם מודים שזה הזמן. גם עכשיו, גם הסתיים למעלה מ-72 שנים, גם של חבלי משיח, וגם 70 שנה שניתן למדינה, לערב רב, וזה עכשיו יעבור הממשלה, הכוח לרוחניות, לעם ישראל. עכשיו זה זמן, עד פסח עובר אותו דבר כמו פסח שעבר. פסח שעבר זה הזמן של ממש גאולה. ממש זמן של גאולה פסח שעבר. עד הפסח הזה נותנים לנו את אותה הזדמנות. אני הייתי דבר פלא, בדיוק שנה שעברה, בערב פסח, ראיתי, יש איזה חדר, אצל הרב שרעבי, קוראים לזה חדר הזוהר. חדר הזוהר, אחי הגדול הרב בניהו, מוסר שם שיעור, זה נקרא כל החדר על זוהר. זה חדר הזוהר, שם מוסר שיעורים. אני רואה ממש ערב פסח, וזה היה בתוך חלום, שאני מגיע, אני לומד שם, יש לי קביעות שאני לומד שם פעם בשבוע, שאני בא ללמוד שם, ואני יושב לומד, ואני יודע שעכשיו זה סגר בחוץ, כבר נהיה סגר. ואני שומע את כל רחוב שילה הומה באלפי אנשים.
אמרתי, איך יכול להיות? עכשיו רגע, עכשיו זה ערב פסח, היה סגר. מיד יצאתי, כל זה אני רואה בחלום. מיד יצאתי דרך איזה פתח צדדי, אני רואה את כל הרחוב מלא באנשים. ואין שם כזה קומות אנשים. בלב שלי הייתה לי הרגשה, תודעה בתוך הלב, זה זמן הגאולה. רצתי לכניסה הראשית שרב שרבי נכנס, כניסה של כל המקובלים. ואז באתי לשם, ראיתי הרבה גדולי ישראל מחכים בפתח. וממש הרגשה באוויר שזה זמן של גאולה. וכל הגדולים מצאו בפתח, והיה תפילות, שמעתי את התפילות בארץ, בוקעות עד שערי שמיים, מקצה העולם ועד קצה העולם. וכולם זועקים, אנא השם מושיענה, אנא השם מצליחנה. ראיתי בכניסה לפתח של המקובלים, מורבי, היום הוא כבר מבוגר, שם תן ארכות ימים, נראה כמו אדם צעיר מאוד. ומה שאתה רואה אותו כמו אברך צעיר, כמו בחור, עם כוח גדול. מראתי מי נפטרה, בדיוק עבר שנה, שנה ומשהו, היא באה איתו ביחד. ואני יודע 100% שהיא כבר נפטרה. ואני יודע שאני בתוך חלום. לא, אין לי ספק קטן אפילו. ואני אומר למורבי, תברך אותנו, הגיע זמן הגאולה. ואבא לוחץ איתי, אני אומר לו, תברך יותר חזק, יותר חזק. תברך אותי, היה לו שמחה עצומה, שם את היד על המזוזה, באו לכנס, ראיתי הגיע אדם אחר גדול, מוכר בציבור, הוא היה הראשון שנתנס, ומשמיים ראיתי איך משמיים לוקחים כובע, גובה מטר, לתוך הישיבה. אותו רגע ידעתי זה שעת הגאולה לעם ישראל, וזה זמן מאוד מסוגל, ואז החלום הפסיק. זה היה ממש בערב פסח. ראיתי ממש שזה זמן מאוד מאוד מסוגל לגאולה. ושמעתי מצדיקים שהזמן הזה עכשיו הולך וחוזר. ואם אנחנו נזכה עכשיו, ננצל אותו, כמו שאמר הרב צדיק, הרב קוק, שמי שיקפוץ הרכבת ינצל. מי שיקפוץ הרכבת ינצל. הוא אמר את זה עד ערב ראש השנה, לפי ספרי החסידות, עד חנוכה זמן. אנשים לא יודעים מה זה חנוכה. אם אנשים יודעים איזה עוצמה יש בחנוכה, חנוכה אפשר לחיות מתים בתפילה. חנוכה, אדם יכול להפוך את המזל שלו, עם שחור משחור, לעשות אותו מזל הכי גבוה. כל מה שאדם רוצה יכול לקבל בחנוכה. אנשים לא יודעים את העוצמה שיש בחנוכה. אם אנשים היהודים, יכולים לחולל, אדם פשוט יכול לחולל ניסים ביום חנוכה. כל כך יש בזה כוח עצום. לפני זה 4-5 שנים, בישיבה אצלנו במרכז הארץ, היה לנו אסון מאוד כבד. וידעתי את העוצמה של הימים האלה, ודית כל ישיבה, קראנו בתעני דיבור את כל הטילים. כל הטילים. עשרות אנשים. ונענס שאפשר להבין אותו. חנוכה משדד כל מערכות הטבע. אם אנשים היו יודעים, לוקחים אדם פשוט, נותנים לו כוח שכמו צדיק הדור. ואנשים בזבזים את הזמן הזה, מי שתגמור כל יום תהילים בחנוכה. יודעים מהי כוח של תהילים, בפרט בשמורת הבוקר, לפני השמורת הבוקר, עם אישה קורא עם דמעות, איש קורא, אפשר רבותיי לחולל, לשנות את הטבע מקצה לקצה. אנשים לא יודעים, הרב פינקוס כותב, מבול, ככה הוא מובן, מבול של אור נפתח. אומר זה ממש האור של מלך המשיח שנגנז, מתגלה בשמונה הימים של חנוכה. יותר מיום שנבנה בית המקדש, תשימו לב, הראשון. יותר מיום שנבנה בבית המקדש הראשון. מכילה המשכן של משה רבנו. וכל המשכנים. ברגע שבנה שלמה את בית המקדש, ירד אור יותר מהמשכן. וזה, כל האור הזה שירד אצל שלמה המלך, הולך ויורד ביום החנוכה. אנשים לא מבינים, הימים שהולכים להיות, זה האור שיורד בנרות חנוכה. אתם יודעים איזה אור יורד משמיים? האור של עמוד האש שהיה הולך לפני עם ישראל במדבר. זה העמוד הזה. אנשים לא יודעים, בבית שלו, מגיע לו כל יהודי, כותב קו הישר, ספר עתיק, תשמעו את המילים שלו, רבבות מלאכים יורדים לבתים, רבבות מלאכים, ומתארים לו את הבית, יש אחד שם איזה שמן בצמצום, אז הולכים מהר,
שימו נרות גדולים, שמן זית, לא שמן למאור, שאפילו לאכול איתו אתה לא אוכל, תקנה שמן מעודר, כתוב הזעיר בנר, זוכה לבנים את הלמדה חיים, תשים שמן לא מאכל, גם המשך אפשר יהיה ליהנות ממנו. תביא את השמן הכי יקר, פתילות הכי יקרות, את האור הכי גדול, תעשה מנורה הכי יפה, תעשה הכי, כל ההידורים. למה? אתה מוריד את האור שהיה 40 שנה במדבר. זה האור שהקדוש ברוך הוא גנז אותו לעתיד לבוא. 36 שעות הוא מאיר, זה, וכל זה נכנס ב-36 מסכתות. ולכן אנחנו אומרים, הנרות עלה לו, ה-36 שעות. זה האור שהיה עם משה רבנו בתוך הטבעה, ששמו אותו בסוף, והוא גנוז בתורה, ובו רואים הצדיקים מסוף העולם ועד סופו. והוא האור שהעמיד את העולם וזיקח אותו. ולכן אמר משה רבנו, לכן אמר הקדוש ברוך הוא לאהרון, שלך, אתה מתעסק עם אור הגנוז, גדול משלהם. היה יהודי, רבותיי, מילד שנולד אפילו בלי קיבה. היה אדמו"ר גדול, אמר, אחרי חנוכה נדבר. בחנוכה נברא לתינוק קיבה בתוך הבטן. אחרי לידתו באו לרב, אמרו לו נס ופלא. אמר, חכמים שכמותכם, מה זה, מה זה מילה של ארוכה? זה מילה של רפואה. אור כף, כפי. ארוכה, אותיות אור כפי. זה מילים של ארוכה. זה מילים של רפואה, אתה יודע איזה רפואה יש בנרות הללו? לא סיפרנו פה בשם הרבי דרמן, איזה בחור מסכן היה בקשר עם מחשב, חשב יושיע אותו. אנחנו מכירים את כל הדברים האלה רבותיי, את כל הבבות ואת כל הדברים האלה. אני יודע, אני לא סתם אומר לכם תפילות, יש פה אדם שהיה מסתובב בכל הארץ, מקצה לקצה. אמר אותו תפסיק, תעזוב את הכל, תתפלל לשם, תזעק אליו. בודדים האנשים שאמיתיים, בודדים. בסוף אחרי שנים ושפך עשרות אלפים, נמצא פה, הוא בא לפה. עשרות אלפים הוא שפך בכל מיני אנשים. אמר לי, כמה אתה צודק. אתה יודע איזה כוח יש הוא הלך למחשף, והמחשף אומר לו, אלו, איזה חדר אתה? אומר, אני בבית. מה יש על ידך? נרות חנוכה. אומר לו, תעוף. אתה מדבר איתי, ואתה בחדר שדלוק בו נרות חנוכה, אין לי כוח לקשף. אמר, תצא מהחדר. זה מבטל את הכישופים. אדם שמשה שמדליקה נרות חנוכה, אדם שמדליק נרות חנוכה, הוא מבטל את כל הכישופים מהבית שלו. את כל הדברים, את כל הדברים הרעים. אתם יודעים איזה ניסים אנשים ראו? היה יהודי שהיה רואה כל דבר כפול. עמד מול הנרות, בכה, התחנן לקדוש ברוך הוא, בכה, בכה, רואה רגיל. רואה רגיל. דברים ניסים, רבותיי, קרו בנרות חנוכה. אנשים לא מבינים, יש עדות ברורה מחוץ מכל עם ישראל, אברך שנפטר ממחלה, צעיר, ואשתו התחתנה אשת האברך עם מישהו אחר, והבן גדל נצא לתרבות רעה. אחרי שנים הוא בא בחלום לחבר שלו אברך, לך תגיד לאשתו אלמנה, שהיום נשואה, שבחנוכה אנחנו נמצאים בשמיים, אפשר ממש לעשות ניסים. תגיד לה שאם היא תתפלל על הילד הזה, הילד שנפל לתרבות רעה כל יום בחנוכה, הוא יחזור בתשובה. אומר, אתם לא יודעים איזה כוח יש. הוא בא במיוחד בחלום. אמר לו, לך לאשתך, תגיד לה. אומר לו, היא כבר נשואה, אסור לי משמיים לדבר איתה. אחרי שהיא כבר התחתנה. אבל אומר, לך תגלה לה את הסוד הזה. למה הילד שלי שיצא תרבות רעה עושה לו צער בשמיים. הוא בירר בשמיים, מה אפשר לעשות בשביל הילד הזה? אמרו לו, עכשיו זה הזמן, עכשיו זה הזמן, אפשר עכשיו לחולל ניסים ונפלאות. היה בחור שנדרס למוות, היה גוסס. היה רבי גדול בנדבורנה, הרבי יעקב בר, שנפטר לפני פחות מ-10 שנים. היה בעל רוח הקודש עצום. באו אליו ואמר, אל תפחדו. שעה עמד מול הנרות התפלל, כל יום התפלל. הילד הזה קם לתחייה. רבי, איך קרה? אומר, זה לא אני. אדמור, אמר לו, זה לא אני. זה אור הנרות. ברגע שעומדים, בקשים, בוכים, תחננים, שרים לפני הנרות. והנה דרך שבוע הבא, נתן לכם שיחה, בסייעתא דשמיא, מה זה להודות? איזה ניסים אפשר להביא לעולם? על ידי שאישה כל דבר אומרת מזמור לתודה, על ידי שאדם אומר כל דבר נשמת כל חי.
מודה להשם, זה להודות, אנחנו אומרים בתפילה, כדי להודות יש מכנוס, מה זה להודות? הלהודות מביא ניסים עצומים. רק אנשים לא יודעים, אלה הבכיינים, כמה אסונות מביאים. ותדעו שיש סודות גדולים מאוד. בימי חנוכה, הרב פרץ, רבי ניסים, מקובל הגדול, צדיק יסוד עולם, זכיתי להכיר אותו, הוא אמר שהימים האלה מעל הטבע. כל מי שקשור לימים האלה, מקבל כוחות נדירים ונדבק בעל הטבע. וכל אשר יעשה יצליח. לכן, הזמן הזה זה זמן של גאולה, תדעו. חנוכה של השנה, זה חנוכה של החנוכה של החנוכה של החנוכה. זמן מאוד מסוגל. למה כבר עם ישראל עברו, יש להם הרבה צער. יש כל שנה 10,000 לגויים מתים מהמחלה הקשה הזו, מחלה ממארת. ויש עשרות אלפי ילדים ברחובות, ויש הרבה בעיות בשלום בית, בעיות בגידול הילדים. לא היה דברים כאלה. הדור, כמו הדור שלנו עם צרות, לא היה בדורות שעברו. שאת בבא סאלי, רב שרבי, רבי לזר, מרן רבנו, לא היה את הדברים האלה. אנחנו בדור מוכה, ועכשיו כבר קלו כל הקיצים. רק צריך לזעוק אל השם. תראו, עכשיו כתוב, מה כתוב? סימני משיח, הסימן האחרון, אין לנו להישען לבינו שבשמיים. לזעוק אל השם, להתחנן, לבכות, לבכות, לבכות. היה במרכז הארץ, עשו יום אחד תענית, עשרות אנשים, באתי, שאלתי אותם, מה אתם עושים פה? לא, אנחנו רוצים לבטל את הסגר. את כל הערים החרדיות עשו להם סגר, בעל לא עוול בכפם, עם הנגיף. עשו תענית עשרות אנשים, 3 שעות תפילה. שעה 6 הסתיים התענית, היה ברדיו, הרגע החליטה הממשלה לבטא את הסקר. אני הייתי שם, ראיתי בעיניים. השבוע היום שלישי הזה, גם עברתי במקרה, עוד פעם אני רואה אותה, מה התכנסתם פה? אמרו לי, עכשיו צריך לבטל, יש איומים מאיראן, איומים של טילים וזה, ועוד, יש צדיקים שהם מתפללים, כמו הרב אבדי מסעוד החשמל, הרב פיש, כל הקווים הקדושים מתפללים. הרב אלדד שמואלי השבוע עשה זעקות בקברו של החלמני, רק שמעתי את זה ערך הקו, ממש התרגשתי שיש כאלה אנשים שהם מתפללים. אמרו לו, עכשיו מה העניין? יש טילים. אותו יום בלילה, סיפר החבר שלנו, הרב אבדי, שהיה בדיוק מאיראן, אותו לילה היה תכנון לאיראן, לא רוצה להגיד איפה, להפיל טילים במקומות מאוד רגישים. וזה היה עושה בר מינן, יכול להיות אלפי הרוגים. זה היה מתוכנן, מי ששמע איפה זה היה צריך ליפול, אלפי הרוגים. היה מתוכנן בצורה מדהימה, יש להם ראש מבריק לאיראנים. מחשימה מסוני ישראל. והם תכננו אותו לילה לזרוק השם רחם. מה שלזרוק. ואותו לילה תכננו המדינה, חכו לאיזה שעה מסוימת, להודיע לכולם, לברוח לכל בני מקומות. להיזהר, לא לצאת לפה, לא לצאת לשם. ממש היה מתוכנן. לסגור חלק מהמדינה. זה היה מתוכנן ליום שלישי הזה, לפני יומיים. אחרי זה הכל התבטל. למה התבטל? ההוא עשה שם התפילה, שם היה עשרות מטענים, במקרה אני לא זכיתי להיות איתם, לא היה לי את הכוח. ראיתי אותם עומדים 3.5 שעות תפילה להשם. עשרות אנשים זועקים אל השם, תחנונים, כוונות, ייחודים, תפילות, מה הם לא עשו? איך לא יהיה ניסים? אם כל יהודי יעשה תפילות, לא יהיה ניסים? אם נזעק? אני שמוע שעבר דיברתי מהי כוחה של תפילה, אפשר לחיות מתים? הבאתי סיפור ילד בגיל 10, אמא שלו נדרסה למוות בכביש, צעק 10 דקות, מספר איש הצלה חרדי, שהיא חילונית גמורה, ככה הייתה נראית, קמה לתחייה בכביש. והוא בא לחלץ אותה, אומר, הרכב יתהפך עליה, מאוחד תחת הרכב, אז איך אפשר להציל אותה? ואומר הבן בכה, חילוני, 10 דקות, אין לי אבא, עכשיו אין לי אמא, לצעוק בכביש. אומר, פתחה את העיניים. אומר, בערב ראש השנה, המצב התייצב, אמרו לו, משחררים אותה לבית. עוד כמה שבועות, סיפרתי פה 3 שבועות, לפני שבוע שעבר, אני עד לבן אדם שאני מכיר אותו, הילד שלו היה נכה, נולד אוטיסט, לא יכול ללכת. אני עד לדבר, שבוע שעבר בא אליי, אומר לי, כוח התפילה התחיל ללכת בבית. תינוק, התחיל ללכת לבית. עוד אדם שבוע שעבר אותו סיפור, גם דיברתי איתו על כוח התפילה, להתפלל על המחלה הקשה, אמר לי, הרב, אני מוכר באיזה חנות, כל היום.
יש לו עבודה, יש לו משפחה גדולה, קרוב ל-10 ילדים. אמר לו, נולד לו ילד, סיפרתי את זה שבוע שעבר, 8 כאלה עם נכות ברגליים, בראש יש, בארץ, 8. אומר, יום הכיפורים, הוא קרא את העולם בתפילה, קרא את העולם. הוא בא לבית, בא רואה, הילד הולך. הילד הולך. זה הנה, שבוע שעבר. מה זה כוחה של תפילה? נשים יודעות, אפשר, ויש אחת טיפשה או טיפש, שאנחנו מפללים כלל את היהודי השני. או להשיג, כמו שאמרתי, מכוניות פאר או דירות. חשוב מכונית, חשוב דירה. אבל חבל את הכוח להשפיע, להשקיע בדברים האלה. צריך להשקיע ברוחניות, חברים. להשקיע בדברים רוחניים. תראו איך התורה שלנו, תראו איך התפילה שלנו. אני מדבר עליי, צריכים לחזור בתשובה. איך אנחנו, ויאבק איש עמו עדלות השחר. אנחנו עכשיו עדלות השחר, עכשיו אנחנו השחר. זהו, עכשיו השחר. עכשיו צריכים גאולה, הגענו לזמן. ויאבק, מה זה אבק? היו מעלים אבק, אבק אשר תיבות עוד ברית קודש. המלחמה על הקדושה. עכשיו התחיל מודה, 40 דקות. אשרה של אישה, שהיא תחזור בתשובה מהדברים האלה, ותחזק את החברות שלה. זה פריצות נוראה. פשע בא לכופר, הלכלוך הזה. צריך לבאר את הרע, לבאר, זה שריפת חמץ. צריך מאוד קדושה וטהרה. עכשיו זה הזמן. איזה כוח יש בתפילה? כל אחד שתנצל את זה, כל אחד שינצל. יש לי חבר, 50 שנה אני מכיר אותו. מזל שלו, שחור משחור. כל המשפחה שלו מצליחים. הוא, הכל לא הולך, לא אני מרות, בעיות בזוגיות, בעיות בילדים. מה אני אגיד לכם? 7 מדורי גינה. הבן אדם הזה כל שבוע הולך לבכות בקוטן. כל שבוע. קורא את התהילים, בוכה. אחרי זה שלו סדר, הולך לרחל אמנו, בוכה. פעם בחודש, פעם וזה, נוסע לרשב"י. ככה כמעט 10 שנים. מכירו אותו אישית, אנחנו חברים. רבותיי, השתנה לו המזל. לבן אדם עם מזל היום, אין לו את הישועות שיש לו. אין לו את הישועות שהוא הביא. על ידי כוח של תפילה. קודם כל חיתן, בן פורת יוסף, שהוא קרוב 15 ילדים. והוא אני מרות. אין לו, אין לו אוכל בשבילו. חיתן את כולם. עזר בדירות. ולבעל לא עובד. צרות, יש שם צרות מהפטרה. ממש, מי שיודע את הצרות שלו רואה פה שערות ביד. הוא זועק אל השם. חיתן את רוב הילדים. והילדים, גם הילדים שלא כל אחד, אנחנו סך הכל הבדל ביני לבינו זה 10 שנים, לא יותר. והוא יש לו בן פורת יוסף, שיהיה לכל עם ישראל למעלה מ-100-150 נכדים, בן פורת יוסף, ונילים, וניסים, וואני מרוד, מרוד, ועבר איסורים קשים, ואני אומר שהכל זה רק בגלל דבר אחד, התפילה שלו והכבוד בין הבעל לאישה. יש הרבה נשים עושות מוות לבעלים שלהם, או להפך. הוא ככה, והיא ככה, ובצדק. אבל תדעו לכם, נשים צדקניות, גם אם את צודקת, תדעי לך שאדם כזה הוא מקולן. אישה שרבה עם בעלה, בעל שרבה עם אשתו, זה היום ונורא. הכעס והתרעומת, אבי אבות המחלות הממירות. תראו, סרטן זה אותיות סרטן. תוציא את כל התן, מה זה תן? תינה. הכל הלכלוך שיש לך בלב, תזרוק החוצה. אל תקפיד על אנשים, אל תקפידי. תוציא מהלב על ההורים, על האחים, על האחיות, בבניין. לנו לא היה, היה לנו שכנים, 7 מדורי גינם עברנו. 7 מדורי גינם. תמיד מחלתי להם. מה השם עשו? מחלתי. מה? דברים נוראים שאנשים לא שמעו. מה יצא אם היינו לוקחים בלב? היום אנשים לוקחים ללב, רבים. לפעמים מריבות שם. היה יום אחד מישהו אחד זרק על השני בקבוקים עם מריבות. אני תמיד בנחת. ואנשים לקחו ללב, מה יצא? היום כבר הוא מת. זה שעשה את כל הבלגן, הוא מת. כבר בקבר כמה שנים. ועשה צרות לאנשים, צרות צרות, כמובן מחו לו מחילה גמורה. ומה יצא מזה? ומי שמחל, מרגיש היום כוח, עוצמה. ומי שמקפיד, או מי שעוקץ את השני בעסקים. יש הרבה אנשים, יש הרבה אנשים עושים עסקים. בסדר, חושב בשביל עסק מותר לעקוץ אדם. מכה אותו בסכומים. אחרי זה, אחרי שהוא עיקה אותו בסכומים, אז חוטפים איזה מחלות. מרגע, למה השם עושה לי ככה? למה עקצת יהודי? למה פגעת ביהודי? ממה זה? כמה חמור לעקוץ, כמה? תראו מה זה? אומר, רגע, אבל זה עסק. מה זה עסק? מה, בעסק מותר לפגוע בשני? בעסק. בעסק.
מה זה? זה יודעים מה זה עסק? כמה צריך להיזהר, חברים? צער של יהודי. יודעים מה זה צער של יהודי? הרי אותה אישה ששמעתם עליה, שהתפרסמה בכל הארץ, הסיפור שלה, שבלג בעומר היא התחתנה, ואיזה שכן, בחור ישיבה, הלך, הזמין להם ניידת, חשב רק יפזרו. אומרים שלקחו את החתן והקלה, את שלוש בלילה למעצר, או את אבא ואמא, גם כנסו, והיא, הרסו לה את כל החתונה, הרסו לה את הכל. יש גם מקרים הפוכים, שהיו שוטרים אצלנו, היה משטרה, וזה אירוע פה, שהם חיכו עד שיגמר כל החופה, והם לא הרסו ולא זה, אחרי זה סידרו במקום אחר את החופה עם 150 איש גם. יש דברים כאלה, אבל שם השוטרים היו קצרי רוח והוציאו אותם. ואחרי זה התקשר הבן אדם, רוצה לבקש סליחה, נסגר לו המזל. ומה אמר לה הרב? והשבוע קראתי דבר מפחיד. אמר לה, תדעי לך, יש אנשים שהשם שם להם בצד קרדיט שניסים. קרדיט שניסים. הוא אומר, שמי, יש לך בצד עכשיו אצלי, בצד, אם חס וחלילה שעת אסון, תדעי לך, אני ישר לוקח טיל שם עליך, של נס. אבל לא נס אחד, מחכה לך בצד עשרות ניסים, על ויתור כזה. אמרה, אני מוכנת. אמר לה הרב, נס על נס יהיה לך. נס על נס, אם תמחלי. ולא היה שאחרי זה הם נסעו לחיפה, התהפכו עם המכונית החתן והכלה, ויצאו בריאים ושלמים. רק הכלה, יש כמה גרסאות, יצאו בריאים ושלמים, ללא שריטה. ללא שריטה. ויש אחד, הוא עשה לי, אני אראה לו מה זה. אני לא אבטר לו. אנשים יודעים מה זה? אנחנו עכשיו, רבותיי, זמנים, שכל אחד יצטרך, אתם יודעים, אני טקתי לכם היום את קודם כל מי ששומע בקווים של הרב יובל עובדיה ובפרט הרב קוטל פישם שהם סוד החשמל, מביאים צפנים שהיום מגלים דברים בתורה מה הולך להיות מפחיד ביותר. אני פשוט מעלים מים, לא רוצה לחשוב על זה, אבל דברים מפחידים, מי ששומע את הצפנים מה הולך להיות. ואני רוצה להקריא לכם מה שכותב הרב אשר קובולובסקי בספרו ישועה ונחמה. תראו, הוא כותב ככה, המצב שהעולם הולך למצב של אלקוט שימוני. באלקוט שימוני כתוב שמלך פרס הולך, בא לפגוע במלך ערבי בסעודיה. ובא מלך סעודיה, מלך של ערב, והולך לאמריקה. ותוך כדי כך רואה פרס שהוא בסכנה, בר מינן, לא רוצה להגיד משהו זורק. ותראו מה אומר המדרש, וישראל נבהלים, לאיך נבוא? ונלך, רואים מלחמות כאלה קשים בעולם, איזה טילים, איזה דברים, לאיפה נלך? אמר להם הקדוש ברוך הוא, בניי, אל תיראו, אל תפחדו. כל מה שעשיתי בשבילכם, כל מה שאתם רואים עכשיו, הוא מהם בטילים, הוא הצפון, הדרום, לפרט שאמר לנו הרב שלנו, החבר הטוב, הרב עבדי, שהולך להיות בימים, בשעות הקרובות, ביום, ביומיים הקרובים, דברים נפלאים בעולם. מה שיש תכנונים שהשם מרחם ואנחנו לא יודעים מה יהיה, אז האנשים פחדים. אומר, את כל מה שעשיתי בשבילכם, תירגעו, הגיע זמן גאולתכם. שתראו שמלך פרס רוצה להחריב את העולם. אתם איראן, כמה כסף יש להם? הם לא נותנים כסף לאנשים, כל הכסף מושקע בטילים. למה זה טילים חכמים יש להם? השם ישמור מה שיש להם, נשק שאף אחד לא מתאר לעצמו. בשביל מי? איפה אנחנו? השכנים שלהם רחוקים איתנו. רק להרוג את עם ישראל. והם שם מפחד. אמר לקדוש ברוך הוא, זה הגיע הזמן גאולתכם. תראו, כותב הרב, מצבנו, שימו לב על המילים, דומה לפני השואה. מי שעלה לרכבת ניצל. כך עכשיו, מי שחוזרת בתשובה, חוזר בתשובה, זורקים את הסמארטוט פון. אייפון, נו, נו, נו. אתה צריך את זה, מה? אתה ראש ממשלה? מה? אתה שבק? מה אתה? אתם יודעים, אני הייתי מוסר שיעור, קם אליי איש שבק באמצע השיעור. אומר הרב, הנה, טלפון 200 שקל. אומר, אני בשבק, קיבלתי טלפון 10,000 שקל. זרקתי אותו. גם זרק. אחרי זה, זה היה ב-8200. ליד הישיבה שזה 8200, הוא בא, הראה לי טלפון, פשוט הוא אחד המפקדים. אחר כך הייתי בשיעור אחר, אמר לי, מה זה 8200? זה כלום. אני ביחידה יותר ממנו. הוציא לי טלפון פשוט, אמר, תגיד לשומעים שלך, שאם אנחנו נמצאים במקומות עדינים ביותר, הולכים עם טלפון של 200-300 שקל. אז מה כולם חושבים, אני, מה, אתם יותר ממני? הוא אומר, אם אתם יודעים איזה מקומות רגישים, יש מקומות בצפון ובדרום, לא רוצה להגיד לכם איפה,
עיר מתחת לאדמה. לפעמים הנוסע, אמרו לי, תדע לך, אתה נוסע על עיר. עיר מתחת לאדמה, מה שיש שם. עיר. והכל, והכל, הוא יוצא לך משם, הם יוצאים. באים לי משם, שיעורים לפעמים. אומרים לי, אתה רואה? תראה מה זה. אני 200 שקלים. אני 200 שקלים. 300 שקל טלפון. פשוט. אין לו אס-אמסים, אין הודעות, כלום. אומר, אז אתם לא יכולים. אומר, מי שיקפוץ את הרכבת, תזרקי את המכשיר. תכבדי את בעלך, תכבד את אשתך. להפסיק עם מחלוקת. לשמור את השבת. אם מה זה שבת? מסכנים אנשים פה. לא עלינו. שבת, רבותיי, שבת. עם מקור הברכה. אנשים לא מבינים. שבת. כן, יש מסכנים, אנשים לא יודעים. לפעמים נכשלים. כמה צריך להיזהר? היה ילד אחד, בדרום הארץ, אבא שלו קצת פעמים תומך בי. הבן שלו חוץ ממכם, מתפנה עם דם. מה? אמרתי, כנראה, טהרה. משהו בטוח. אומר לי, כן, נכשלתי בטהרה. אמרתי, תחזור בתשובה. אומר, חזרתי בתשובה. אבל לא מפסיק, אדם ממשיך. ממשיך חתם. התקשרתי לזה בן אדם. אמרתי, תשמע, עשינו, הוא בא, תרם כסף, עשינו תיקון לעוון. אבל אדם ממשיך. אומר לי, רבנו, יש עוד עוון שאתה לא יודע. אומר לי, חילול שבת. אומר לי, שזה דם? אומר לי, כן. ברי, רמתי טלפון. אומר לי, שהוא ואשתו, שבוע לפני זה נסעו בשבת. לא האמנתי. מי שיראה אותו, בא לשיעורי תורה. היה לו פיתוי, נסעו בשבת. ואז הבן שלו התחיל לשלשל דם. אמרתו, עכשיו תקבלו תשובה. רבותיי, קיבלו תשובה, ונס ופלא, הפסיק כל אדם. הפסיק אדם. הוא אומר, מה זה חילול שבת? מה אנשים חושבים, שבת זה ככה, לא נורא, הפעם נעשה ככה, נו, נו, הפעם אני בדיכאון, אז אני לא. אין כזה דבר, רבותיי. כמה צריך, לא, למה אני אומר על דיכאון, על עצבות, למה אני מדבר על זה, חברים, למה? היה פה יהודי, ישב פה בשיעור, שהוא שכה בבית חולים עם המחלה, ממארת. הוא היה אדם מצבני, חבל על הזמן. התקשרתי לבית החולים, הוא היה בעוד שיעורים שלי, אמרתי לו, אני בטוח שזה בא מעצבים. שיש עצבים ולחץ מביא מחלות. והוא ממש האמין, מה שאמרת לו האמין, אמרת לו, תפסיק עם הכעס, תרק תצחק. הוא כל הזמן היה צוחק, אבל מה? גם עצבני מאוד. תפסיק עם הכעס, תראה, המחלה תיעלם. עבור חודש, חודשיים, נראה, אתה יושב פה, איפה העמוד? מה אתה עושה פה? אתה במחלה ניקולוגית. אומר לי, הרב, נעלם המחלה. אומר לי, ברגע שקיבלתי לא לכעוס, נעלם המחלה. למה אני אומר לכם? השבוע יש יהודים, מסכן, מצווה להתפלל עליהם, כל אלה, אפרת בת יפה, רות בת נעמי, צדוק בן צופיה, זה אנשים מסכנים, מחלות, הרבה הרבה, הרב יוסף בן פרחה, צדיקים. שבוע היה איזה יהודי אחד, לא עלינו, מסכן, קיבל תוצאות יותר גרוע, יותר גרוע. ואותו אחד מתקשר אליי, הוא גר בחוץ לארץ בזה מקום. אומר לי, הרב, יש אותה מחלה בעצם, ופלא כל המחלה לאשתו ירדה לתוך הרגליים. אומר הרב, זה לא בגוף, כל העצמות שלהם מחלה. אמרתי, יא חביבי, עשו לה תיקון, איך זה? אמר לי, יהודי גדול, תדע לך שהיא מזעזלת בשתי דברים. יש לה בעיה בצניעות. אמרתי, אישה חרדית, איזה מזעזלת? אישה צדקת. אומר, לא, תשים לב. וגם, כל היום תלונות. הרמתי לב טלפון, אמרתי, תגיד לי, מה הולך אצלכם? אומר לי, הרב, יודע מה הולך? הוא אומר, לפני חצי שנה החליטה להוריד את הגרביים. איפה פגע במחלה? התפשט על הרגליים. אמרתי, תגיד לה מיד, לחסות מיד, עכשיו ללכת בצניעות. וגם מצב של כל דבר אדם רואה בשחור. אומר לי, זה נכון. שתי הקבלות האלה, שתי הקבלות תקבל, יתראה ניסים ונפלאות. תראו מה זה צניעות, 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 כמה כוח של צניעות, רבותיי. תראו מה הרב וסרמן אמר. אמר רבי אלחנן וסרמן, שמעתי מהחפץ חיים. שימו לב את המילים, הרב וסרמן, מלחמת העולם השלישית, לא יהיה לאיפה לברוח. לא אחד יגיד, כמו היה באירופה, ברח לאמריקה. באמריקה בורח לאירופה, אין דבר כזה. מקום בטוח יהיה אחד, זה ארץ ישראל. אין שום מקום בטוח בעולם. זה הרב וסרמן. הרב וסרמן ראה עיני עינק את אליהו הנביא. הוא ראה, הוא ראה. אז הוא אומר, אומר הרב וסרמן, איך אני יודע שראיתי את אליהו הנביא? אומר, יום אחד הגעתי לחפץ חיים והתור ארוך וחיכיתי שעה לבן אדם בתור, ועד שיצא כולם צעקו, מה זה? ואז הבן אדם יצא, לא ראו אותו.
ונכנס אל החפץ חיים, אומר החפץ חיים, ראית אותו? אמרת לו, כן. אמר לך שלום? החזיר לך שלום? זה אליהו הנביא. אומר החפץ חיים, ישב אצלי עכשיו אליהו הנביא שעה שלמה. ודיברנו שעה שלמה על אליהו, על עם ישראל. שעה שלמה. אמר לו, מה הולך להיות בעולם? אמר לו, אתה יודע מה הולך להיות בעולם? והרב אסרמן. ואז הרב אסרמן, זר צדיק קדוש לברכה, אמר, עכשיו עוד אפשר לברוח מלחמת העולם השנייה. אבל מלחמת העולם השלישית, אין לך לברוח. אתם יודעים איפה אפשר לברוח? לקדוש ברוך הוא. תפילה! זעקה. להתחנן. לחזור בתשובה. לזרוק את האייפונים. לזרוק סמרטוטפונים. לזרוק רבותיי. בין אדם לחברו. לוותר אחד לשני. מה יעשה האדם וינצל? אתם יודעים כמה צרות שומעים? אז תפילה, רבותיי, תפילה, כוח התפילה, עוצמתי, עוצמתי. שבוע שעבר פרסמו שבכביש ירושלים, תל אביב, מודיעין, צומת שילת, פרצה בערב החג שלנו, תשפ"א, ערב סוכות, שמחת תורה, שריפה, עשרות, אולי מאות דונמים חילתה. יש יישוב אורנים על יד מודיעין אלית, קריית ספר, והאש באה לחלות היישוב. יש רב בקריית ספר, מקבל טלפון מאחד היהודים שחוזרים בתשובה, הרב, אל תשאל, יש להבות ענקיות, פנים אותנו מהיישוב, הבית תוך כמה דקות הופך למאכולת אש. הרב, מה עושים? אומר, הרב, בוא נתפלל. הרב ישב בבית עם הילדים שלו, שיר, למה? לא, תחילו לבכות, תחילו לבכות, אמרו, הוא מתקרב בתשובה. אחרי שעה הטלפון, הרב לא יאמין. האש הגיע עד הבית, דלגה לבית השני. לא פגעה בבית כלום. למה? תפילה. אדם בוכה. מה משנה איזה גודל זקן יש לך? משנה איזה גודל כובע יש לך? משנה איזה גודל חליפה? זה לא כתוב אצל השם. משנה איזה לב יש לך. תחזור בתשובה. תחזרי בתשובה. תכבדי את בעלך. תכבד את אשתך. כוח התפילה, רבותיי. מה כתוב בפרשה? ויגע בכף ירך יעקב באבי קוימו. אומר הספורנו, ראה מה יהיה לקראת המשיח את הפגם בילדים. וזה כאב ליעקב אבינו. שבוע שעבר צעקנו, חברים, תזעקו, נגיב, לא נגיב. תזעקו על הנוער. השבוע דיברו בכנסת המנים. מה אמרו? 24,000 נושרים. ככה דיברו. זה בדיוק כתוב בפרשה אצל פנחס. והיו המתים במגפה 24,000. הנה, כתוב. במה הוא פגע, חברים? במה הוא פגע? בילדים. וזה צריך לבכות. לבכות, להוריד כנח על דמעה. אתם יודעים, ההורים שלנו, מה היו ההורים שלנו? בעלי בתים. היה פעם תלמיד חכם, כמה תלמידי חכמים היו? כמה תלמידי חכמים? מי היה רבי שלום רפאלי? היה מתפלל מבא שלי, כל המקובלים מה היו? מחילה, מה? הרב ציון ברכה היה עובד. הרב יעקב יגן, אני זוכר אותם, אני זוכר. היו עובדים, היה מוכר בשוק נרות, והיה מוכר בננות. הרב אליהו חמד היה עובד בדואר. הרב בג'ה היה עובד, כולם היו אנשים, ככה זה היה בדור שעבר, אנשים היו עובדים. אבל איזה ילדים? שהרב יגן, רב יעקב יגן, רצה לעזוב את השוק. אמר לו, מורי ורבי, אל תעזוב, יהיה לך ילדים טובים. ומזה יצא רבי ניסים יגן, מזה יצא, ייבדל לכם רבי יוסף יגן. מי זה היה ההורים שלהם? איך אותם בעלי בתים זכו לכאלה ילדים? אני זוכר את הרב פתל, אני זוכר אותו. קיבלתי מהיד שלו ספר, ויאמר אברהם. שהלכתי לבית בצ'מורקלים שם גר, איך הוא זכה לכזה חתן? איך זכו? רבותיי, מי זה היה אבא של הרב עובדיה? היה לו חנות מקולת, אני זוכר, היה לו מקולת. יעקב גלה, היה לו חנות מקולת. היה השיעורים של הרב עובדיה ברחוב חזקיהו המלך, הייתי בשיעורים האלה בהלכה, בקולת שם, והיה הרב יעקב, אבא של הרב עובדיה, מגיע לשיעורים, יושב שם. הרב עובדיה היה שמח, אבא שלו יושב בשיעור, שיעור בהלכה, בעומק העיון. איך הוא זכה לכזה בן? והיום, תראו, אברכים, צדיקים, יש להם ילדים, השם מרחם. למה? אתם יודעים למה? למה דור שעבר ידעו מי אמר שהשם ייתן לילד טוב. האישה קראה את השמיים. הבעל קראה את השמיים, בכה, התכונן. היה מושג, תגידי לו, דור שעבר, שאבא לא עשה תענית בערב ראש חודש? ערב ראש חודש לא קראו את התהילים? אין כזה דבר. לכו למורבי, לא ידבר איתכם אפילו על דבר כזה. פשוט עשרות שנים. ערב ראש חודש, יש ערב ראש חודש בלי תענית?
מה, איזה דבר? שובבים? שובבים? היה יהודי בעל בית שלא עשה שובבים? אני זוכר את סבא שלי, לפני 30 שנה, שהיה בא, סבתא שלי הייתה אומרת, תענית תהילים דיבור. ככה היו מדברים. מה קרה? כל השבת היה עושה תענית דיבור, הולך כל השבת לא בבית. אחרי סעודה בבוקר, הולך עד הערב, 3 פעמים תהילים. וכל לילה, ליל שישי, יום חמישי, יום שיש, ליל שבת, קמים ב-11:30 בלילה, כל האזור של, של הנחלאות, וכל ככה עם הרב, עם הרב וקנין, ועוד, גומרים את כל התהילים, עד שעה 3. מה זה היה דבר פשוט? בית הכנסת של שמור כלי מלאה מפה לפה. כולם בוכים, מתחננים אל השם, לא סתם זכו לילדים רמי המעלה. בחרו, היום, אני אבכה. אני אבכה, אני אתחנן על הילדים, אני ערב ראש חודש אעשה תענית. מה פתאום? מה, לימוד תורה? אז תקבל את הילדים כמו שאתה רואה היום ברחוב. אבל מי שעושה שובבים, עוד חודש יגיע שובבים, אין יום, אין שבוע שהוא לא עושה תיקון, ופודה, והולך לעננו לרשש, ובוכה ומתחנן, ומתחנן לפני הקדוש ברוך הוא, אז אתה עושה תיקון, אז השם עוזר לך. אני מדבר בחוץ לעיר באחד הקהילות, קבוע. יש כמה ערים, אחד ערים שאני מדבר שם, יש קהילה, אין להם אחד כמעט שבבניק, שבא לתשובה. אחד. כולם שם, בן פורת יוסף, אחד, ותלמידי חכמים. כל הבעלי בתים, מלדים שלהם, גאוני ישראל שם, תלמידי חכמים, אתה, זה בטח בן של איזה אברך. לא, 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 לא. נשים פשוטים. למה? שם כל הקהילה עושה שובבים. כולם. שנה שעברה שהייתי, היה אדם 7 שנים עקר, אין לו ילדים. ואז אני דיברתי על השובבים, כל שנה מדבר שם שובבים, על התיקון היסוד, זה אבק, ראשי תיבות עוד ברית קודש, דיברתי על זה. היו שמה זוג, אמרו רגע, הרב דיבר על פד, מי יכול לעשות פד? עושים יומיים, 3 פעמים יומיים, ואז זה נקרא 91 יום, זה 21 יום, זה נקרא מכילה 27, כפול 3, זה 91, עוד 3, עשו פד. חברים, נולד לו תאומים. תאומים. תאומים נולד, השני, 2 ניסים. שנה אחר כך כל הכולל עשו 10 מניין, עשו פד. וראו שם ניסים שאי אפשר להאמין. יש, צריך להתפלל, לזעוק, ערב ראש חודש, עכשיו ערב ראש חודש יצא חנוכה, אז מה עושים? שבוע הבא, שבוע הבא, במקום ערב ראש חודש, יום שלישי, רביעי, כך תעשה יום, יום צום, יום תפילה, יום תחינה לקדוש ברוך הוא. על מי? על הילדים שלך, על השלום בית שלך, על התפילה, תזכה, תתחנן, קריא תהילים, עשה יום שתהילים, ויגע בכף ירחו לאמור. מה כתוב בתורה? נראה את זה פרשת וישב. ויקים 3 חודשים, ויוגד לתמר, ליהודה, זנתה תמר כלתך. ויקים 3 חודשים, 3 חודשים מיום הכיפורים, מהושענא רבה, כ"ה בחשוון, בתשרי, כ"ה בכסלו, 3 חודשים. ויקים 3 חודשים, ויוגד ליהודה, יהודה זה יהוד כבבקה, זנתה תמר כלתך, עם ישראל הבטיחו הבטחות, כלן פאדי, הכל שקר, לא עומדים בזה. מה היא אמרה? והיא שלחה אל חמיה למור, לקדוש ברוך הוא, למי החותמת בהפתילים האלה? מי מדליק נרות חנוכה? למי הפך שמן שנמצא עם חותמו של כהן גדול? למי? זה שלי. ויקירה יהודה ויאמר ממני, צדקה, היא צודקת, כי על כן לא נתתיה לשאלה בני. אומר, אתם יודעים למה עם ישראל נראים ככה? למה השם לא מביא את הגאולה? אומר הקדוש ברוך הוא, חס וחלילה, אני השם. אני השם, אז אני מביא את הגאולה. לכן כתוב שחג החנוכה זה זמן של גאולה, זה זמן גדול לנצל את הזמן. אבל תדעו, חברים יקרים, הנושא של ויתור. אין כלי נשק יותר חזק בעולם מביתור. אין. מי שמבטר הוא לא מבטר. אתה מקבל פי 10. זה לא נקרא ויתור. זה לא נקרא ויתור. כשאדם מבטר אחד לשני, זה לא נקרא שהוא ביטור. היה עכשיו סיפור, הביאו באחד מהעלונים, שאישה אחת עלתה לאוטובוס, והייתה בסדר גמור, היה לזה תיק קטן, שם את זה על הברכיים והשבה. הנהג חילוני, אומר לאישה החרדית, גברת, לא נוסעים, קחי את התיק, שימי בפגש. אומרת לו, לא, זה תיק של עבודה. יש לה בפנים מחשב קטן, ויש לה אירופה. אז היא מקלידה כל מיני דברים לרפואה, במחשב, הכל קשר, הכל. לא! כל האוטובוס יעצור, תרדי מהר. עכשיו, למה היא לא רצה לשים את התיק?
גם היה לה שם, הייתה צריכה להעביר 40 אלף דולר, מישהו ביקש שיעבירו לאיזה מגמח לגמח שצדקה, היא תשים 40 אלף דולר פגז, זה לא שלה. איך היא תשים? לא יכולה להגיד. לא יכולה. צעק עליה, אני לא יצא, אתם הדתיים. אומרת לו, אני בסדר, תביא משטרה. אתה אישה חזקה מאוד. נכתבי משטרה, לא עשיתי שום דבר. לא תופס אף אחד מקום, הנה זה עליי. לא, תרדי מהר מהאוטובוס. זה היה אחרי ראש השנה, תבשין פ' א'. אמרה, רגע, מה עכשיו כל אוטובוס יסבול בשביל הטיפש הזה? ואני צודקת עד שבוא משטרה? מסכנים, אנשים צריכים ללכת לכולל. ירדה ואמרה לנהג, יהיה לך יום טוב. היא אומרת, אני לא אישה הכי וטרנית, אישה טובה, אבל אין, אני הצדק נר לרגלי. ירדתי. חיכתה רבע שעה בתחנה, דיברה עם הקדוש ברוך הוא. אמרה לו, נסיתי לפני משורת הדין. יש לי בן, תלמיד חכם. מה שאני מנסה לו הולך איתו, מבקש ממך. אני ויתרתי, אתה תוותר. חתן אותו. אותו שבוע הוא סגר וורט. אותו שבוע מכילה הוא מצא מישהי. החמה אומרת לה, את יודעת מי אני? אני הייתי באוטובוס. ואני גרה איתך בעיר. ויש לך שם רע בעיר שאת אישה רעה. אישה קפדנית. וראיתי אותך באוטובוס, ואני יודעת שאת אישה חזקה. ואת צדקת 100%. ואת הורדת את הראש בשביל שכולנו לא נסבול. אמרתי לשון הרע, אני רוצה אותה חמה לבת שלי. אני רוצה אותה. מיד הרימה הטלפון, אמרה זאת שמדברים עליה לשון הרע, לשון הרע, אישה מיוחדת. אומרת לה, עכשיו אני רוצה לסגור וורט עם הבן שלך. ומיד נסגר הוורט. אומרת, כל זה היא חשבה שהיא מורידה את הראש, היא מבטרת, היא הפסידה. לא, לא, לא. היא הרוויחה. היא אומרת, תדעו, מי שיודע איזה עבודת המידות, איזה השפלה היה לה. היא הסכימה שישפיל אותה רק בשביל שלא יצטערו הציבור. אותו רגע, הקדוש ברוך הוא שילם לה כל שכרה. השבוע היה יום שני, לא יודע, קיבלתי איזה טלפון, יהודי הזכיר דירה לאיזה מישהו, אז הוא צועק, אני לא אתן לך שכירות. אמר לו, מה קרה? מה קרה? אני לא אתן שכירות. אומר, יש פה בעיית במים, יש פה בעיית. אמר, טוב, נביא לך איש מקצוע ונסדר. אמר, לא תכנסו לפה. בוא, יש לך בעיה. בקיצור, הוא הגיע עד איש מקצוע. זה אברך טוב, לא ידעתי עליו כזה דבר. אמר לי מישהו, אם היית יודע איזה כללות כיללו אותו, בביזיונות, אותו אחד, לא רוצה להגיד מי, כל הבניין רעד. ושאלתי מה הוא עשה אברך. אמרו לי, האברך שתק. מילה לא דיבר. חברים יקרים, הרמתי טלפון מיד לאברך. אמרתי לו, רבנו, קח כסף, תמכור לי את הביזיון. ברוך הבא מורנו ורבנו. אמר לי, למה אני אמכור לך? אמרת, אני לא בשבילי. סדרו מקום לרב, מכילה פה, לרב. סדרו מקום לרב. ואז אמרתי, כך, למה? אומר, תראה, ביזו אותך, איך שתקת? אומר, לא יודע, שתקתי. אמרתי, כך, תפלל על רוחניות של עם ישראל. תפלל. היה גם חברים, כמה חשוב הנושא של ויתור, כמה חשוב, כמה זה חשוב. דיברנו שבוע שעבר, מחלוקת בבניין, על בנייה, מחלוקת. בא אישה עשתה שלום. הבן שלה חטף את המחלה, נעלם המחלה. למה? נושא של שלום. כמה חשוב הוויתור לחיות בשלום, בפרט לוותר על המכשיר הארור הזה. חברים, הילדים, איפה הילדים שלך מתחנכים? איפה הנכדים? איפה הנכדות? למסור נפש. למסור נפש על החינוך, רבותיי. להשקיע בילדים. ושבוע שעבר, שבוע הבא בעזרת השם, זמן הזה זה חנוכה, בעזרת השם נבוא. רבותיי, ימים גדולים ימי החנוכה, לנצל אותם בכל הכוח. נזכה בעזרת השם יתברך, משיח, מדיקים שמונת ימי חנוכה, אמן, כן יהי רצון. בכבוד כבוד מורנו ורבנו.